פרשת לך לך כאן מציריך בשוויץ. שוויץ זכתה בזכות מיוחדת, כיוון שדוקטור הרצל למעשה חלם על מדינת ישראל לפני 120 שנה כאן בשוויץ. הקונגרס הציוני הראשון ב-1897 בעיר באזל התחיל למעשה את ההיסטוריה של הציונות שנמשכת עד היום. יש גם דמויות מיוחדות שעברו כאן בשוויץ, כמו לאו טרוצקי, כמו אלברט איינשטיין, כמו זאב ז'בוטינסקי, שגרו או למדו כאן. ואולי הדמות המוכרת ביותר היא גברת רות דרייפוס, שבשנת 1999 הייתה האישה הראשונה והיהודייה הראשונה שהייתה נשיאה כאן בשוויץ. אבל נדמה לי שמעבר לכל, כאן בשוויץ, בפרשת לך לך, אנחנו צריכים לחשוב על מודלים של קיום יהודי. בשבוע שעבר קראנו את פרשת נוח. השבת נקרא את פרשת לך לך. הרי שיש לנו שני מודלים שונים של הקיום היהודי בתפוצות. המודל של נוח, תיבת נוח, נוח מחליט לשמור על משפחתו ועל עתידו, עתידה של האנושות, על ידי תיבת נוח, להסתגר, להיכנס לתוך התיבה, לסגור את הצוהר ואת החלונות של התיבה. לעומת זאת, השבוע בפרשת לך לך, אברהם בוחר במודל אחר. הוא בוחר באוהל אברהם, לא בתיבה סגורה, אלא באוהל שפתוח לארבעה כיווני השמיים וארץ. לאוהל שגם אדם שנמצא בתוכו, אם הוא יודע מהי הזהות שלו, מהי הזהות היהודית שלו, אם הוא בעל ביטחון, אם הוא יודע מהי דרכו היהודית, אדם יהודי יכול גם לשמור על קיומו ועל עתידו שהוא נמצא בתוך אוהל, אוהל פתוח, שהוא מכיר את תרבות המקום, שהוא יודע ושומר על קשר עם אנשים יהודים ושאינם יהודים. ואני חושב שלאורך ההיסטוריה אנחנו עדים בעם היהודי על מודל של תיבת נוח ועל מודל של אוהל אברהם. בכל זמן, בכל מקום, כאשר היהודים היו ועד היום הם מיעוט בתוך חברת הרוב, הם צריכים לבחור האם לשמור על עצמם בתוך תיבת נוח או בתוך אוהל אברהם. שבת שלום.